האירועים הראשיים של השבוע מוגשים על ידי אנדרי ציטרון. אירועי השבוע <Like> לאחר שנתיים שבהן כיכב בחדשות נגיף הקורונה החדש, הורד מהכותרות ב-2022 על ידי האימפריאליזם הרוסי החדש, בחסותו של ולדימיר פוטין. עם פתיחתה של מוסקבה במלחמה הבלתי חוקית והבלתי מוצדקת נגד המדינה הווסלית שלה לשעבר מהתקופה הסובייטית, אוקראינה. יחד עם שותפיה מהאיחוד האירופי ובעלות בריתה בנאטו, רומניה גינתה בחריפות את התוקפנות הרוסית. ותיאמה את פעולותיה עם אלה על מנת להתמודד יחד עם האיום החמור ביותר שעמד בפני הביטחון היורו-אטלנטי בעשורים האחרונים. כפי שתואר בהצהרה שאומצה בתום כנס השרים של נאטו שהתקיים בבוקרז בנובמבר. רוסיה, נאמר בהצהרה, נושאת באחריות המלאה למלחמה הזו, הפרה בוטה של החוק הבינלאומי ועקרונות אמנת האו"ם. בפעולותיה הבלתי מקובלות, הסחיטה האנרגטית והרטוריקה הגרעינית הבסיזה מערערות את הסדר הבינלאומי מבוסס הכללים. מדינות נאט"ו אישרו מחדש את מחויבותן והצהירו שכל התקפה נגד בעלות הברית תוביל לתגובה מאוחדת ונחושה. הפעולות שבאו בעקבות הפלישה הרוסית נועדו לגבש את האגף המזרחי החשוב ביותר, שגם רומניה מהווה חלק ממנו. ארצות הברית הגדילה את מספר החיילים שנשלחו לשטחה של שותפתה האסטרטגית. כ-5,000 חיילים של בעלות הברית נמצאים כיום ברומניה, רובם מארצות הברית, צרפת, בלגיה, הולנד, איטליה וקנדה. קבוצת קרב של נאטו הוקמה כמה חודשים לאחר תחילת הסכסוך על ידי שינוי הגורמים הרב-לאומיים של בעלות הברית בתוך כוח התגובה של נאטו, וצרפת נטלה את תפקיד אומת המסגרת. רומניה השתתפה מהרגע הראשון במאמץ הסיוע הבינלאומי באוקראינה וממשיכה לתמוך בהמשך מתן הסיוע בכל התחומים. השלטונות בבוקרס זכו לשבחים על אופן התנהלותם מול פליטים אוקראינים ועל התפקיד שמילאו בהקלת מעבר התבואה מאוקראינה לשווקי העולם. מלבד זאת, השלטונות הרומנים נאלצו לנהל משברים פנימיים שהסכסוך יצר או הגביר. בהתאמה ובתיאום עם שותפים אירופיים, בוקרסט גיוונה את מקורות האנרגיה שלה כדי להפחית את התלות שלה בגז הרוסי הממשלה גם אימצה צעדים לסבסוד והגבלת מחירי חשבונות הגז והחשמל שעמדו להפוך לבלתי נסבלים בקרב אוכלוסייה שהכנסותיה נשחקו בעקבות אינפלציה שעלתה ל-17% וסיכנה את קיומן של חדרות רבות. התקציב לשנה הבאה שומר על צעדי תקרת המחירים בחשבונות צריכת האנרגיה, מספק סיוע לקטגוריות הפגיעות ביותר ומקצה סכומים להגדלת קצבת הפנסיה ושכר המינימום. הנציבות האירופית הציעה לקראת סוף השנה לסיים את מנגנון שיתוף הפעולה והעימות עבור רומניה שהוקם עם חבירתה של המדינה ב-2007 כדי לפקח על הרפורמה במערכת המשפט. עימות חוקי מערכת המשפט שתוקנו שיחק תפקיד חרשי לאחר נזק שנגרם לחקיקה בתחום על ידי הממשלה הסוציאל-דמוקרטית במהלך השנים 2017-2018 אותו בכיר אירופי מצא כי רומניה מקיימת, כמו בולגריה, את התנאים הטכניים לחבירה לאזור שיינגן של תנועה חופשית, והמליץ למדינות של האיחוד לזרז את חבירתן של השתיים. הפרלמנט האירופי מצידו הצביע על החלטה עם מסר דומה. התמיכה של מוסדות הקהילה האירופית והמדינות החברות, כולל הולנד, שבעבר התנגדה באופן בלתי מתפשר לקבלתן של רומניה ובולגריה לשיינגן, נפגעה עם זאת בסירובה הבלתי צפוי והעיקש של אוסטריה. לא יוחסה החשיבות לעובדה שרומניה לא נמצאת במסלול של זרם המהגרים הבלתי חוקיים, המאומתת באמצעות הנתונים הרשמיים של סוכנות פרונטקס, וגם לא דוחות הנציבות המעידים על התוצאות החיוביות של רומניה בהגנה על הגבול החיצוני של האיחוד ושליטה בהגירה הבלתי חוקית. הווטו של וינה במועצת המשפטים והפנים בדצמבר חסם את הגישה לשנגן, לה המתינו במשך 11 שנים. המחווה גרמה להתקררות היחסים הדיפלומטיים בין בוקרסט לווינה, על רקע התסכול וההתמרמרות, קולות נלהבים, בהם כמה פוליטיקאים מובילים, קראו להחרים חברות אוסטריות. מתוקף תפקידו כמנהיג מדיניות החוץ, הנשיא קלאוס יוהניס קרא לרגיעה והתנער מכל חרם שכזה. בפסגת האיחוד האירופי האחרונה ב-2022, הוא פתח בקריאה לאחדות וסולידריות, ואישר מחדש כי רומניה ראויה למקומה בשנגן. לאחר כמעט שבע שנים מאז הטרגדיה במועדון קולקטיב בבוקרשט, בית המשפט קבע את האשמה ואת העונשים. ראש העיר לשעבר של הסקטור שבו המועדון שנשרף, ובו נספו עשרות צעירים שהגיעו כדי ליהנות ממופע רוק, נידון לארבע שנות מאסר בגין שימוש לרעה בתפקיד, מופחד במחצית לעומת המאסר שנקבע על ידי הערכאה הראשונה. בעניינו ביטלו השופטים את הנסיבות המחמירות של עבירות השימוש לרעה בתפקיד. בעלי המועדון נידונו בין 6 לכמעט 12 שנות מאסר, והכבאים מלשכת הפיקוח על מצבי חירום שבדקו את מועדון קולקטיב, מבלי שננקטו צעדים חוקיים בנוגע לעמידה בתקנות האש, נידונו סופית לשמונה שנים ושמונה חודשי מאסר בפועל. בית המשפט קבע כי חלק מהמורשעים ישלמו פיצויים בסך עשרות מיליוני יורו למשפחות הקורבנות ולניצולים. לטענת הניצולים, האשם העיקרי באבדות הוא מדינת רומניה. שמערכותיה הציבוריות אינן מסוגלות לפתח נוגדנים נגד שחיתות, אדישות וחוסר יכולת מנהלית. בספורט הייתה זו שנה טובה, עם הצלחות בחתירה, קהקים קנו, טניס שולחן, אתלטיקה והרמת משקולות. רומניה הציעה לעומת זאת בשנת 2022 הרבה יותר שם עבור ההיסטוריה, דוד פופוביץ'. תלמיד התיכון מבוקרשט זכה באליפויות העולם ואירופה לנוער ולמבוגרים, בתחרויות שחייה במקצה ל-100 ו-200 מטרים, וברומא קבע שיא עולם חדש במסחה ל-100 מטר חופשי. עיתונות הספורט מדברת על תופעת פופוביץ', ומגזין עולם השחייה המפורסם בחר בו לשחיין השנה. לעומת זאת, מספר אחד בעולם לשעבר, הרומניה סימונה האלפ, קיבלה בשנת 2022 את החדשות על ההשעיה הזמנית לאחר שנמצאה חיובית בבדיקת סמים שבוצעה באליפות על ארצות הברית הפתוחה. זוכת הגרנדסלם הכפול, הנחשבת למודל של יושרה ספורטיבית, החלה על פי דבריה במשחק הקשה ביותר בחייה, על האמת, בו היא נאבקת להוכיח שהיא חפה מפשע.